לבל יפריעו במליחה, ועוד מכדי לרקחו, שהמלח יפעל לטב. בתום ההשריה, מוציאים את הבשר מהמים, וממתינים מעט עד שיתפטפו המים מעליו, שלא יימס המלח מהמים. שלב ב' מליחה. מפזרים שכבת מלח גרוס בינוני יבש על פני כל הבשר מכל צדדיו, עד שלא ייראה מקום בבשר בלא מלח, בחמות שלא יהיה ראוי לאוכלו מחמת מלחו. משאים אותו למשך שעה שלמה בתוך כלי מנוקב או על גבי רשת מוגבעת, שיהיה מקום לדם לזוב ממנו בקלות. שלב ג' עדכה. לאחר ששעה הבשר שעה במלח, שוטפים את המלח שעליו תחת הברז, ואחר כך מכניסים אותו לכלי מים נקיים 3 פעמים, כאשר בכל פעם מחליפים את המים עד שיצאו המים זקים. הכשרת כבד. הכבד דמו מרובה ביותר, ולכן אין די במליחה כדי להכשירו, אלא הכשרתו על ידי צליה בלבד. קודם הצליה קוראו לאורכו לרוחבו, או מנקבו בסכין מספר פעמים, בכדי שיוכל לזוב דמו בשעת הצליה. מניחו על גבי להבת אש בינונית, או על גבי גחלים לוחשות, או על גבי גוף חימום חשמלי מאדים, כאשר מקום החיתוך כלפי מטה בכדי שיזוב דמו. זמן צלייתו, עד שיהיה ראוי לאכילה מחמת הצליה, דהיינו כחצי צלייתו, ואין צריך שיחרך וישחיר מחמת הצליה. הרוצים לבשל את הכבד לאחר צלייתו, ישאלו חכם, כל אחד על פי מנהגו הוא. הכשרת הלב. דם הלב מתכנס בתוכו בשעת השחיטה כבתוך כלי. לפיכך, חובה לחתוך ולפתוח את הלב לבית חללו ולנקותו מכל קרשי וגידי דם שבו לפני המליחה. וכן נהגו לחתוך את חלקו התחתון הנקרא אורלת הלב, ואפילו אלו הרוצים לצלותו חובה לקרוא. יש להיזהר במסעדות ובמקומות שמגישים שיפודי לבבות אוף שלמים, כאשר רק השיפוד תחוב בהם לאורכם. על כן חובה לפתוח כל לב הלב ולנקותו אפילו לאחר שכבר נצלה. פרק ה' בדיקת המזון מתולעים. נאמר בתורה, וכל השרץ השורץ על הארץ שקץ הוא לא יאכל, והתקדישתם והייתם קדושים כי קדוש אני, ולא תטמאו בהם. אל תשקצו את נפשותיכם. ולימדונו חז"ל שכל בריה חיה ומתה, שהיא בגדר שרץ, אסורה באכילה. והאוכל מבשרם שיעור כגודל עדשה, לוקה. ובכללם שרץ הארץ, שרץ המים ושרץ העוף. קונה מאכלים שיש בהם חשש נגיעות תולעים, יש לו להשתדל לקנותם דווקא מחנויות המקפידות על ניקיון וסדר, ושיש בהם תחלופה גדולה, והסחורה תמיד טריה. וכן, להעדיף לקנות מוצרים אלו ארוזים באריזות מקוריות, סגורות ולא בתבזורת, וידאג להחסנם בביתו במקום מבודד, קריר ויבש. חובת הבדיקה. השרצים והתולעים נמצאים בהרבה מיני מאכל ומשקה. בפירות, בירקות, במים, בחומץ, בקטניות, בדגים, בבשר, בפירות המיובשים, במיני מתיקה, בדברי מאפה ישנים, בקמח, בתבלינים ועוד הרבה דברים. בירקות, התולעים נמשכים בעיקר לירקות ירוקים בעלי עלים, כגון חסה, פטרוזיליה, כוסברה, כרוב, תרד, כרפס, ננה, עלי גפן ועוד. ובהם הניקוי קשה ביותר, משום שצבע התולעים זהה לצבע המאכל, ולכן אינם ניכרים על גביו. לפיכך, כל מיני מאכלים אלו שדרכם להטליע, אסורים באכילה בטרם נבדקו כהלכה. בכל המקרים בהם חייבים בדיקה, חובה לבדוק את כל המאכל כולו, ואין להסתפק בשטח מדגמי. כמו כן, יש ללמוד היטב את כל מיני המאכלים שיש בהם חשש נגיעות, ודרך בדיקתם וניקיונם למען הסר כל ספק, שלימדונו חז"ל, ספק דאורייתא לחומרה. ישנם כמה דרכים לבדיקת המזון מתולעים. בדיקה כנגד האור. בדיקה זו מתאימה בעיקר למאכלים שהאור יכול להשתקף מתוכם, כגון עלי ירק למיניהם, כרוב, תמיד,
תמרים, שזיפים. כאשר מעמידים את המאכל כנגד אלומת האור, בדרך כלל הגופים הזרים משתקפים על גבי המאכל. אפשר לבדוק באור יום כנגד חלון מואר היטב, או באמצעות שולחן אור. בדיקה תחת האור. כפי שצוין, חשוב להתבונן על כל מאכל אותו אנו עומדים לאכול בהסתכלות כללית, על מנת לחפש מראות מחשידות. בכדי שבדיקה זאת תהיה יעילה, עלינו לבצעה תחת מקור אור, כגון תחת מנורת שולחן או ליד חלון מואר, ולא במקום אפל וחשוך. הדחת המאכלים. מלבד בדיקת המאכלים החייבים בדיקה מתולעים, ראוי ונכון לשטוף כל מאכל אשר ניתן לשוטפו, כי פעמים האבק והלכלוך הנראים לעין אינם אלא שרצים אסורים. יש לציין שאין שטיפה זו מבטיחה סילוק כל התולעים. אשריה. אשריית המאכלים במי סבון למשך כמה דקות. ריכוז הסבון במים גורם להפרדת החרקים מעל המאכל, ולאחר מכן שטיפתם תחת מים זורמים. סינון. בדיקה זו יעילה למאכלים שקשה מאוד לנקותם מחמת נגיעותם הרבה, אך אפשר ליהנות מטעמם, כגון שיבה, נאנה, שמיר. פעולת הסינון יעילה גם לניקוי קטניות באמצעות מסננת. כמובן שיש להשתמש לקטניות בגדלים שונים במסננות המתאימות להם. ירקות ללא תולעים. בימינו קיימת שיטת גידול ירקות ללא חרקים, מה שמכונה בפי העם גוש קטיף. על כל פנים, יש להפריד את העלים ושוטפה מיטב לפני השימוש תחת מים זורמים. למהדרים, רצוי להשרות את הירק במי סבון למשך 3 דקות, ואחר כך לשוטפו תחת מים זורמים. ניפוי הקמח. את הקמח יש לנפות לכל הפחות על ידי נפת משי, הנקראת נפת 40 מש. דהיינו שיש בה 40 חורים על כל אינץ' שהוא 2.5 סנטימטר מרובע. נפה זו מבטיחה שלא יעברו דרכת תולעים, אפילו קטנות. המחמירים והמהדרים לנפות בנפות צפופות יותר, תבוא עליהם ברכה. כיום, ברוב המאפיות בעלות הכשר מהודר, משתמשים בנפת 60 מש. את הנפה יש לנקות היטב לפני ולאחר כל שימוש בה. מחשש להישארות שאריות פסולת או קמח, העלולות להטליע. פרק ו' הפרשת חלה. מצוות התלויות בארץ אינם בכלל המצוות שהאפשרות לקיימן תלוי בקרקע או בגידוליו. יש מהן הנוהגות רק בארץ ישראל, מתוך עצם היותה מקודשת מכל הארצות, ויש מהן הנוהגות גם בחוץ על הארץ. נאמר בתורה, והיה בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה, והיה באכולכם מלחם הארץ, תרימו תרומה לאדוני. ראשית אריסותיכם חלה, תרימו תרומה. מצוות עשה מן התורה להפריש תרומה מהעיסה ולתנה לכהן במתנה, וזוהי הפרשת חלה. טעמי המצווה. כתב בספר החינוך, לפי שחיותו של האדם במזונות, ורוב העולם יחיו בלחם, רצה הקדוש ברוך הוא לזכותנו במצווה תמידית בלחמנו, כדי שתנוח ברכה בו על ידי המצווה, ולמען יחיו בו משרתי השם העוסקים בעבודתו, והם הכהנים. למעשה, בזמננו זמן הפרשת חלה הוא מיד בגמר לישת הבצק, כשתעשה העיסה כולה יחידה אחת. מכל מקום, אם נאפה הבצק ונעשה כבר לחם או עוגות, ועדיין לא הופרש ממנו, יפריש ממנו לאחר האפייה, בטרם יאכל. ישנם כמה תנאים לחיוב עיסה בהפרשת חלה. א', עיסה העשויה מחמשת מיני דגן בלבד, שהם חיטה, שעורה, כוסמין, שיפון ושיבולת שואל. ב', העיסה שייכת לישראל. ג', ישנו שיעור קמח כנדרש. ד', בלילתה עבה ולא נוזלית. שיעור הקמח המחייב את העיסה בהפרשת חלה. נחלקו הפוסקים בדורנו בדין שיעור כמות הקמח בעיסה כדי להתחייב בהפרשת חלה. לכן הירא לדבר השם יפריש מכמות של 1200 גרם בלא ברכה, ומכמות של 1560 גרם חלה בברכה. חשוב לציין כי השיעורים מתייחסים לכמות קמח בלבד,
ולא למשקלו לאחר התפיחה או האפייה. דברי מאפה שנתחייבו בחלה ולא הופרשה מהם חלה כדין, הרי הם כתבל ואסור לאוכלם אפילו כלשהו בלא הפרשה. ובחלת חוץ על הארץ אין לדין תבל. סדר ההפרשה. לאחר גמר לישת הבצק, לפני עריכתו לצורותיו, מפרישים את החלה, ושיעור החלק המופרש הוא כלשהו. ומנהג בני אשכנז להפריש כזית, שהוא כ-30 גרם מכל איסה. נוסח הברכה. לפני שיטול חלק ההפרשה, יברך: ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להפריש חלה תרומה. ובני אשכנז חותמים להפריש חלה. לאחר שבירך והפריש חלק החלה, יקרא לשם על ידי שיגביינה, ויאמר: הרי זו חלה. ומכל מקום, אם לא קרא שם, אינו מעכב, ועלתה לו הפרשתו. החלק המופרש דינו כדין תרומה, ואסור לאוכלו, אלא רק לכהן טהור. לפיכך, בזמננו שכולנו טמאי מתים לרבות הכהנים, אנו שורפים את החלה. ולכן, לאחר ההפרשה, יש לשרוף את החלק המופרש לבדו באש. ואם אין אפשרות לא לשרופו, יש לעוטפו בעטיפת ניילון או נייר כדרך כבוד, ולהניחו באשפה. שיר ושבחה לך.